אז ויגן פרנדלי התחילה לפני משהו כמו 7 שנים. אני חושב שיש לה סיפור די קסום. למדתי משפטים באותה תקופה וגם עבדתי במשרה מלאה בתוך עמדת שמירה. פתאום אני מקבל איזשהו סרטון של בחור קרח תימהוני כזה. I want to define a word that might be new to some people right now, and it's vegan. It's up there on the screen, V-E-G-A-N. במשך שעה וחצי אני צופה בו, ופתאום אני מבין שוואלה, אני אוכל בעלי חיים, ומה שקורה שם בחוץ זה פשוט מטורף. הלכתי ודיברתי עם אנשים, וכולם אמרו לי אותו דבר. אין לי מה לאכול. אז אמרתי, אין לכם מה לאכול, בוא נדאג שיהיה לכם מה לאכול. בוא נעשה איזשהו תו, שאנחנו ניתן אותו לעסקים, שיש להם הרבה אופציות טבעוניות. נפרסם אותם בעמוד פייסבוק ובאתר שלנו. באמת, אני זוכר שאני יושב ורואה שאנחנו מעלים פוסט, ופתאום מאות אנשים הולכים באותו יום לבית עסק, מעלים פוסט, עשרות אלפי אנשים מגיבים, ובבת אחת, תוך, לדעתי, כמה חודשים, פתאום נהיו איזה 100 בתי עסקים ויגן פרנדלי ברחבי הארץ. וואלה, יש לי כוח להשפיע, יש לי כוח לעשות שינוי, זה מה שאני רוצה לעשות. אז התו של הויגן פרנדלי תפס בצורה מטורפת, ופתאום הגעתי למצב שחברות ממש גדולות פונות אליי ורוצות לשים את הלוגו של הויגן פרנדלי על המוצרים שלהם. אז התחלנו לסמן גם מוצרים, להנגיש את הטבעונות גם בסופרים, ותוך שנתיים הגענו לאלפי מוצרים שהיו מסומנים בתו של הויגן פרנדלי. כל המשרד והמתנדבים והפעילות, הכל התחיל מהחדר שלי, ופה בפנים דירה של 2 חדרים, 40 מטר מרובע. בחדר אחד אני ישנתי, בחדר השני היה כל הפעילות של המתנדבים. הייתי קם מהמיטה ללפטופ, מהלפטופ למיטה. לפעמים היו מתקשרים אליי, אומרים, ויגן פרנדלי ישראל, ואני כזה יושב פה בתוך הדר יוסף בחדר שלי, אומר, כן, אנחנו ויגן פרנדלי ישראל. אחרי 4 שנים של פעילות סופר מוצלחת, ישבתי וחשבתי מה הצעד הבא שאנחנו יכולים לעשות בשביל לקחת הטבעונות למקום אחר לגמרי ובאמת להשפיע על כל הארץ. מה שהיה חסר, היה חסר שיהיה מעבר לזה, שיהיה ממש קהילה. ויגן אקטיב, אוקיי, זה פרויקט פורץ דרך. אני לא חושב שהוא נעשה אי פעם בעולם. אז אנחנו לא יכולים להבטיח לכם שהוא יצליח. אבל המהלך שלו הוא די פשוט, אוקיי? לרכז את כל המאמצים, המשאבים שלנו, לעשות דברים באמת באמת גדולים שמעולם לא נעשו. פתאום בבת אחת הגענו למצב שאנחנו מרימים שלטי חוצות מטורפים באיילון, שאנחנו עושים מצעד ל-30,000 איש, זה היה המצעד הכי גדול שאי פעם נעשה בהיסטוריה. כל העולם דיבר על זה. משקפי מציאות מדומה כל שבוע בתל אביב ובירושלים ובחיפה ובדרום, בכל מקום. אנחנו מגיעים ל-10,000 אנשים במכינות עם הרצאה חינוכית על למה להפסיק לאכול בעלי חיים. קמפיין של 1,000 תחנות אוטובוס ביום העצמאות. הרמנו פרויקט של מהנדסי מזון, שאנחנו באים לחברות הכי גדולות במשק ומתוונים את המוצרים שלהם וחוסכים מיליוני ביצים כל שנה רק מהדבר הזה. ופתאום אני כבר לא לבד. צוות שלם של אנשים שפועלים ביחד איתי ומאות מתנדבים שמגיעים כל שבוע למשרד ועוזרים לנו בפרויקטים המטורפים שאנחנו עושים. ואני רואה שכל דבר שאנחנו עושים מצליח. ואז אני מבין שיש איזשהו משהו מאוד מיוחד במה שאנחנו עושים ואיך שאנחנו עושים אותו. ואני מבין שאנחנו צריכים לקחת את זה, את ההצלחה הזאת, את מה שאנחנו עושים לעולם. שנת 2020 הולכת להיות שנה היסטורית. ויגן פרנדלי פורצים לחו"ל. אנחנו הולכים להתחיל עם לונדון, אחת הערים הכי גדולות, הכי חזקות, הכי מדוברות. כל דבר שאנחנו נעשה יהיה באנגלית ויגיע לכל העולם. והלב הזה שהמצאתי לפני 7 שנים בעמדת שמירה, הוא כבר לא רק הלב של ויגן פרנדלי. הוא מייצג כל כך הרבה יותר מזה, הוא מייצג תקווה, הוא מייצג שינוי, הוא מייצג קהילה, הוא מייצג את העתיד. ולכם יש את היכולת לגרום לזה לקרות. ביחד נהפוך את ויגן פרנדלי לתנועה עולמית.